נכון, מיכל, לכן לוחמים רבים נפגעו בעיניים פגיעות מאוד מאוד קשות במהלך הלחימה, עד כדי עיוורון. הם נפגעים מרסיסים, מהדף, מקליעים, מירי, מכל הארסנל שאנחנו מכירים מהמלחמות, והסיבה היא... אנחנו מפרסמים מהם שכ-100 חיילים נפגעו פגיעות קשות בעיניים. בין 10% ל-15% הגיעו עד כדי עיוורון בעין אחת או בשתי העיניים.